שלום, אתם צופים בערוץ טוב, ערוץ של אקטואליה יהודית. אני מיכאל וילנסקי והעורך שלי היום הוא דוקטור מרדכי קידר מזרחן, מפורסם. מרדכי, שלום וברכה. שלום וברכה מיכאל. מרדכי, אנחנו נדבר איתך היום על הקריאות להפסקת האש, איך זה משפיע על המלחמה. אנחנו שומעים כל מיני דמויות מכל הספקטרום הפוליטי שאומרים שצריך להפסיק את האש היום, ולא משנה מה, להגיע לאיזושהי עסקה עם החמאס. ואני רוצה לשמוע את דעתך על הנושא הזה, אבל לפני זה, אנחנו נצא לדקה של חסות. ערוץ טוב מציין שנתיים להקמתו במשדר מיוחד. מובילי הדעה של הערוץ בשיחות עומק על מנהיגות, יהדות, משפט, חינוך ועוד. הצצה למאחורי הקלעים ורעיונות חדשים שלא שמעתם עד כה, אפילו לא אצלנו. במשדר נדון בתוצאות סקר טוב הגדול. בסקר נחשוף את האמת לשאלות שאף אחד לא מעז לשאול. כל הפרטים במסדר המיוחד, יום חמישי הקרוב, 25 בינואר, בשעה 5. היכנסו לקישור מתחת הנגן ותעברו לסקר. חברים, אני שוב מזכיר לכולם לענות על הסקר הגדול שנמצא פה מתחת לנגן. מרדכי, עכשיו בחזרה אליך. אני רוצה לחזור בקצרה לשאלה שלי. איך בדיוק הקריאות להפסקת אש מיד עכשיו בכל מחיר, איך הן משפיעות על המלחמה? לדעתי הן עולות בדם. מכיוון שהקריאות הללו שמגיעות מהמערכת הפוליטית ולא רק הפוליטית. לעצור את המלחמה עכשיו, להגיע לעסקת חטופים עכשיו, בכל מחיר, משפרות את המצב של חמאס בראיית חמאס, מעודדות את חמאס להמשיך בלחימה, מכיוון שהישראלים אוטוטו נפרמים, הם מאוד מאוד מעודדים מהעניין הזה, וזה מנפח להם את בלוטות הג'יהאד, שגם ככה הם מנופחות, עוד יותר. ולכן הקושי של צהל לחסל את חמאס, שזה בעצם המטרה העיקרית של המלחמה הזו, הולך ונהיה גדול יותר. מכיוון שהם, אנשי חמאס, מעודדים מהקריאות הללו פה בתוך ישראל. מי שקורא את הקריאות הללו, ובאמת אני בליבי לחלוטין עם משפחות החטופים, ורוצה לראות אותם אתמול בחזרה לבית בריאים ושלמים. אבל אנחנו צריכים להבין שאם חמאס יישארו בעזה כשלטון, בוודאי כשלטון עם נשק ועם יכולת צבאית, את המחיר נשלם כולנו, כל המדינה. ההרתעה הישראלית שאנחנו חייבים לשקם אותה מול לבנון ומול המיליציות בסוריה ועיראק והחות'ים וכל העולם, ההרתעה הישראלית תתרסק אם אנחנו נכשלים בריסוק חמאס בעזה. ולדעתי עתידת מדינת ישראל פה עומד על כף המוזניים. ישראל לא יכולה לחיות כל החיים שלה במלחמות, ישראל צריכה להגיע למצב של הרתעה, וכל עוד חמאס נשארים בעזה, ההרתעה הישראלית מוגבלת אם היא בכלל קיימת. ולכן המשימה העיקרית היא לחסל את חמאס כשלטון וכצבא, ולאחר מכן לטפל בכל הבעיות האחרות, ובראשם בעיית החטופים. דוקטור קידר, סביר מאוד להניח שאם אנחנו נחליט לשחרר את החטופים בצורה כלשהי, אנחנו נצטרך לתת לחמאס משהו, אוקיי? יכול מאוד להיות שאנחנו נגיע בתור מדינה להחלטה הזאת. אם כמובן אנחנו לא נתפשר על לא לחסל את החמאס, החמאס לא יכול להישאר בעזה, נראה לי בעיניי זה מובן כמעט על ידי כולם, אבל אם יסכימו לדרישת סף של החמאס, שזה לפחות לתת להנהגה שלהם לברוח מעזה, האם זה משהו שלפי דעתך אנחנו יכולים לקבל? בהחלט. ישראל יכולה, אחרי שישראל תחסל כמעט את כל הכוח הצבאי, ישראל יכולה להגיד לאדון סינואר ולחבר'ה שאיתו, יש לכם אפשרות בשביל להציל את עצמכם ולהציל את חמאס, את מה שנותר מחמאס, לצאת החוצה על הרגליים, מצידנו גם עם דגל ירוק, ותעשו אפילו וי עם האצבעות, לא משנה לנו, כל עוד אתם יוצאים ומוצאים לכם מקום, אם זה בקטר או באלג'יריה או בטורקיה או בכל מקום אחר שיסכים לקבל אתכם בעולם. אתם פה לא תישארו, ואם תישארו אתם תישארו מתים. עכשיו אני אומר לך מיכאל, חמאס לא רוצה למות. למרות שהוא אמר שהוא רוצה להיות שהיד, הוא לא רוצה להיות שהיד. איך אני יודע? לפי כל הערכות הוא הקיף את עצמו בחטופים
כדי לא למות, כדי שהוא יוכל לאיים על חייהם, במידה ויפרצו חיילי צהל לתוך המקום שבו הוא נמצא, ויאיימו על חייו. אז הוא משתמש בחטופים כדי לשמור על חייו. אם הוא היה רוצה להתאבד, היה כבר מזמן לוקח קלצ'ניקוב, יוצא לרחוב ונלחם בנו, ואולי נופל במלחמה ונהיה שהיד. אבל זה לא מה שהוא עשה. הוא נתן לחיילים שלו להילחם, והוא עצמו מתחבא מתחת לאדמה, בשביל לשמור על חייו, ולא בשביל לאבד אותם. ולכן ישראל יכולה לנצל את רצונו להישאר בחיים, להעמיד אותו בפני ברירה, אתה האחרון ואתה יכול לברוח או לצאת על רגליים, תמורת כל החטופים, אתה רוצה בבקשה, לא רוצה זה יהיה סופך, ולרחתי הוא יסכים, אם אכן תהיה מדינה שתוכל לקבל אותו, שתסכים לקבל אותו, להקים לו שם איזשהו מחנה אימונים כדי להתחיל מחדש את חמאס, אחרת הוא ייכנס לספרי ההיסטוריה כמי שחיסל את חמאס, והוא מאוד לא רוצה להיות מוצג כאדם כזה. דוקטור קידר, אני שאלתי אותך את השאלה הזאת בראיון באנגלית שלנו, ואני רוצה לשאול אותך גם אותה שאלה בעברית. עכשיו, אנחנו רואים שלמדינות דמוקרטיות, ליברליות כגון ישראל, כגון אירופה, כגון כל מדינה במערב, יש הרבה יתרונות על מדינות, בוא נקרא להן תיאוקרטיות, יותר פרימיטיביות, כמו עזה תחת השלטון של החמאס, יש לנו כלכלה מפותחת, טכנולוגיות, לגיטימציה בינלאומית, אבל אחד החסרונות שבעיניי יש לנו, זאת העובדה שאנחנו פשוט לא מסוגלים להחזיק מעמד במלחמה ארוכה, כמו שיש לנו כרגע עם החמאס, בגלל שאנחנו מרגישים שהאיכות החיים שלנו נפגעת, אנחנו רוצים לחזור לבתי קפה שלנו לתל אביב, ואתה יודע, לטייל בטיילת בלי צבע אדום, ואנחנו פשוט לא מסוגלים להמשיך את המלחמה באותה עוצמה כמו שהחמאס יכול לעשות את זה. האם התושבים של עזה הם מאוישים גם, הם התייאשו כבר מהמלחמה הזאת, או שלא בכלל לא באותה רמה כמונו? דבר ראשון, אפשר לדעת מה קורה בעזה, אבל תחושתי היא שהרוב הגדול של תושבי עזה, אילו היה להם מקום לברוח, ששם יכולים לחיות חיים נורמליים, הם היו עושים את זה ברגל. לא ברכב ואפילו לא במטוס, אם אפשר היה לברוח אפילו ברגל לאיזשהו מקום שבו הם יכולים לחיות, הם היו בורחים מזמן. עוד מתחת שלטון חמאס, כשחמאס עוד שלטו בעזה בצורה מסודרת, זה לא היה משהו שהתושבים או רוב התושבים אהבו. הם נשארו שם כיוון שאין להם ברירה, ואם תהיה להם ברירה, הם יברחו למקום אחר. זה לגבי השאלה השנייה שלך. לגבי השאלה הראשונה, בהחלט, אנחנו כמדינה דמוקרטית לא מחפשים מלחמות, ובעצם כשאתה מסתכל על ההיסטוריה של העולם המודרני, לא היה מעולם מקרה שמדינה דמוקרטית יזמה מלחמה סתם ככה עם מדינה נגיד תיאוקרטית או מדינה דיקטטורית. זה תמיד תמיד דיקטטורה מתחילה במלחמה בגלל סיבות שונות ומשונות, כולל יציבות השלטון, במקרה הסורי למשל, מולנו, ולכן המוטיבציה לצאת למלחמה היא מצויה, לפתוח מלחמה, כן? היא מצויה עמוק בתפיסה הדיקטטורית של מספר מדינות, מספר חברות, מספר אנשים. הדמוקרטיה אוהבת שלום, אוהבת פיתוח, אוהבת בריאות, אוהבת פרוספריטי, כן? אוהבת סגזוג לכולם, לא מחפשת מלחמות ומשתדלת להימנע מהם כמעט בכל מחיר. איפה הבעיה? כאשר אתה נאבק בארגון איסלאמי ג'יהאדיסטי כמו חמאס, אתה אין לך ברירה, כי הארגון הזה בנוי על הג'יהאד, בנוי על המלחמה, בנוי על המאבק כדי לחסל אותך. אין לו רייזון דטר אחר, אין לו סיבת קיום אחרת. ולכן גם שם הארגון הזה, חמאס, זה ארגון ההתנגדות האיסלאמית. זאת אומרת, התנגדות לקיומה של ישראל כמובן, האיסלאמית, זאת אומרת, בשם האיסלאם, מלחמת דת, לא בשם הפלסטיניות או בשם הארץ, בשם האיסלאם. ולכן צריך להבין את הראש האיסלאמי, את המסורת האיסלאמית, את הכללים האיסלאמיים, ואת כל מערך המוטיבציות הנובעות מהכתבים האיסלאמיים, מהקוראן, מהחדיף, מההיסטוריה, של מוחמד, כן, מהביוגרפיה שלו, בכל המקורות הקלאסיים הללו, כי משם תנועת החמאס יונקת את המוטיבציה שלה,
צריך להכיר את הדברים הללו ולהבין שהחברה הזאת היא חברה מגויסת למען הג'יהאד בשביל אללה, כאשר הם מאמינים שמי שאפילו מת למען אללה, במאבק למען אללה, הוא לא בעצם מת, אלא הוא חי במרום ואללה מאכיל אותו, אללה מפרנס אותו. זה פסוק בקוראן שמאמינים בו בכל לבבם ובכל נפשם, ולכן מבחינתם המאבק למען אללה הוא המאבק הוא הדבר החשוב ביותר שיש להם בחיים, כדי להישאר בחיים נצחיים בגן עדן שמלא כל טוב. דוקטור מרדכי קידר, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תמיד עונג גדול לראיין אותך. תודה רבה. תודה רבה גם לכל הצופים שלנו שצפו ברעיון הזה. אני חוזר ומזכיר לכולם לענות על הסקר, הקישור נמצא מתחת לנגן, הסקר בעקבות שנתיים של לערוץ טוב. שוב תודה רבה לכם והמשך יום טוב.